רפאל מגיע באיחור לפרמיירה של מחוברים פלוס. הוא כבר קיבל כנראה מספיק תשומת לב ליום אחד. חוץ מזה, נכון לעכשיו, יחסי הציבור של התוכנית אסרו עליו רעיונות נוספים עם התקשורת, אבל כנראה שאותנו הוא אוהב במיוחד. חברה לך הקרנה? מעניין, כבד קצת. ועוד פעם כאילו התזעקה עליי גם בהקרנה, אשתי, כן, זה קשה קצת, אבל יהיה בסדר. היום כזה קצת מבולבל, נפל לנו כזה מין הכל כזה ביחד. זהו, נראה לי שזה סיפור קצת מורכב עם הרבה סוגריים באמצע, וצריך קצת לראות את העונה כדי להבין מה הסיפור. אז פתח סוגריים. דרור, שמוכר מהצמד שי ודרור, יחשוף כאמור כבר בתחילת העונה איך בגיל 40 הוא התאהב בגבר, עזב את אשתו והילדים ואחרי שנה חזר אליהם. תסריט לא היה עובד כל כך טוב כמו המציאות שמתועדת שם. דרור הוא מפתיע מאוד ואני חושבת שהעולם שהוא מספק לנו הצצה אליו באומץ רב הוא באמת באמת ייחודי. חוץ מדרור יספקו לנו הצצה ייחודית גם הצמד בחיים ומול המצלמות אורלי וגיא שלא כולם בסביבתם הפרטית רצו את החשיפה כמוהם. בני יחידי יונתן בן 13 אמר שהוא לא רוצה וכיבדתי את זה לגמרי והוא לא מצולם ולו בפריים אחד. אפילו אסר לי להזכיר את שמו אבל בסוף הגענו לעמק השווה בעניין הזה. בשנה האחרונה צילמתי כמעט כל מה שקרה לי. 415 שעות. לסדרה נכנסו פחות משעתיים וחצי. זה די עצוב. לליאור דיין לא אכפת שיזכירו את שמו. אפילו רצוי. הוא כיכף גם בעונה הקודמת, ככה שהוא מגיע עם ותק ועם השוואות. בעונה הקודמת הייתי בן אדם שהיה לי יותר קל לאהוב. האמת היא שמבחינת עצמי אני בנקודה מאוד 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 מחורבנת. זו עונה הרבה הרבה יותר טובה, אבל אני כבן אדם טיפה יותר קשה לי עם עצמי השנה. היו איזה קווים אדומים. כאילו איפה עבר הגבול במקרה של אבא שלי, כשאבא שלי נפטר? כי כל האחרים שאלו את זה לפני והצבנו אותי. אבאלה, אתה ישן? זה אני, התקשרתי לך, אמרת תבוא. בעונה הקודמת ליאור התעסק הרבה ביחסים עם אבא שלו. העונה הזו דווקא קשורה לדור הבא של משפחת דיין. שהציעו לי לעשות עוד עונה, לו הייתי יודע שהאפקט של ילד על זוגיות הוא כל כך משמעותי, אני לא יודע אם הייתי אומר כן. גם המחוברים לשעבר הגיעו לפרגן, או יותר נכון, להציץ הפעם על החיים של אחרים. היה מחובר ככה הכי אטרקטיבי? לדעתי, דניאל אסיאג הולך להביא פה משהו מעניין. מפתיע. כן, אם השם אסיאג מצלצל לכם מוכר, אז לא טעיתם. מוכר לכם? אבא שלך תמך בהחלטה או היה רצה שתיקח בזה חלק? היה לו קצת קשה בהתחלה, כי כמו שהוא אומר, הוא 20 שנה בתחום והוא לא הכניס מצלמות הביתה, ואני פתאום באתי לו עם זה לתוך הבית. אבל הוא התרגל, התרגל לאט לאט, והיום יש מצב שהוא גם ייקח לי את המצלמה, לא סתם. היי אבא. יפה. מאוד. אז חוץ מהבנים של, תוכלו למצוא גם את הבת של. אל תסגור את הדלת, אל תיגע. במקרה הזה הדמיון אולי פחות מורגש. אני משלמת לפסיכולוגים מגיל 12. והחלטתי שדי. תגידי מה ההורים שלך אמרו? נראה לי שהם לא מאמינים שאני עוללתי להם כזה דבר. להתחבר לז'אנר הזה של דוקו ריאליטי? ממש לא. מעכשיו הוא הולך להתחבר. אני לא מתחבר. לא, לא, אתה מתחבר, מתחבר. מתחבר. תשמעי טוב. מתחבר. אני לא מתחבר. אני לא אתחבר, אבל אני חושב שהיא מדהימה. אוקיי. אז אולי לא מדובר באיכות כמו שיש במעגל של דן, אבל בכל זאת בקרוב תוכלו להיכנס לחיים של 6 אנשים. אז מה נותר להגיד? מקווה שנמצא מזה בשלום. בבוקר שאחרי הוא כבר הוכיח רוח ספורטיבית אמיתית כשנתן לחברים שלו מתוכנית הבוקר להריץ על העניין דחקות חופשי. למי שפספס, קבלו את המיטב. אני קצת פגוע. אתה? 15 שנה. נו. יושב מולך באמת גבר. לא אמרתי שלא. אחד הגברים. לא אמרתי שלא. ובסוף אתה מוכר מישהו אחר? אפשר לא לדבר. אוקיי, לא זה עד 9. לא, לא, לא. יש עכשיו סיפור פרמטכ"ל והשבת. אם שכפתם על המטכ"ל, זה יגיד לו את הוריו.